היום אני ואסנת הלכנו לגן השני והיא שאלה אותי תשורות ואני עניתי לה. שאלות? כן, לא, תשורות. שורות? צורות, כמו עיגול. צורות. אמרתי. וציירתי. לא, אל תקחי את זה לפה. ואני גזרתי על מה שהציירה לי. היא ציירה לי קו שבור וקו ישר. אני גזרתי, ואז היא אמרה לי לצייר ילדה, תסתכלי עליי, על המצלמה. ואז היא אמרה לי משהו כיף, הגן, על הבית, על חברים, על החוג. היא שאלה אם כיף לך? כן, ועניתי לה על הכל כיף. הבנתי. טוב, בסדר גמור. זהו. יופי. ובאתי חזרה לגן.